אני רוצה שתעשה לי איזה טיפול במנחם בן? במנחם בן. תשמע, קודם כל... מנחם בן זכה אתמול במקום השלישי, נכון? כן, בכבוד, הרוויח את זה ביושר. הרוויח את זה בכבוד, יצא עם ספר התנ"ך ביד, הרגיש ממש כמו משה רבנו שירד מהר סיני. כן, אבל תחמוכו, כמה לחפור בחודש, יא אללה. מילא בחודש, גם כשהוא יצא הוא התחיל לחפור והיה מוכן לחזור מההתחלה על כל מה שהוא חפר בבית, אתה יודע. יפה, בגלל זה אני אומר, בוא נחפור לו, הבן אדם חופר, בוא נחפור לו. אבל תשנה את הכל. איך אני יכול לשנות את אתה הכל? יכול לשנות את הכל שלך לדבר נניח כמו איזה מנכ"ל חברה? לא, אתה יודע מה, תקרא לרון שלום שהוא יעשה את זה. שרון יעשה את זה? בוא רק שנייה, בוא רגע. רון! מה קרה, אחי? מה? רון, כן. אנחנו רוצים שתחפור למנחם בן. בוא נתקשר אליו, אני אחפור לו, מה יכול להיות כבר? בוא, אם אתה עושה טעויות אבל, תאמין לי, אתה מסתבך איתי. לא, מה קרה לך, נשתדל להיות בסדר. כן. באמת. למרות שנכנס אהרון בשני, אתה יודע. כן? כן. באמת? תתפרק אהרון. לא, בוא אני אנסה. תעשה. תרבה על הקבל, באמת שלא יעשה פדיחות. לא, בוא ננסה, תקשר אליו רגע, נחפור לו, נו. מה יכול להיות? יש לכם את הטלפון של מנחם בן? כן, כולם, את כל הטלפון, באמת? בוא נתקשר אליו, יאללה, רון, תהיה חגיגי. תהיה חגיגי. וובה תסתום. כן, אתה יכול, המיקרופון סגור לך בכל מקרה. הלו? שלום, את מנחם בבקשה. מדבר? מנחם, שלום, מדבר ירון קמיל, מנכ"ל חברת אלק אנרגיה. אנחנו בשידור עכשיו. קודם כל, מברוק על אתמול. יופי, תודה. הכל בסדר? כן. תשמע, קודם כל רצינו לברך אותך, ובנוסף לזאת עלה לנו איזה רעיון היום בישיבת הדירקטוריון. אנחנו חברה שמבצעת חפירות מול נמל אשדוד. כן. לאחר החפירות שהתבצעו, אתה יודע שהתבצעו חפירות 90 קילומטר מחיפה בערך, ונמצא בהם גז, זה היה בטח עוד לפני... כן, ודאי, הגילוי הגדול של הגז, ודאי. כן, הגילוי הגדול של הגז, נכון. ואנחנו עכשיו לקראת חפירות רציניות, אנחנו מגייסים גם כספים בבורסה וגם דרך חברות מחול, חברות אמריקאיות. אנחנו חשבנו שאנחנו רוצים אולי אותך בתור סוג של פרזנטור. לא, אני ממש לא עוסק בפרסומת, ממש לא, אני מצטער. לא, בוא תקשיב לי רק מה הרעיון שלה. הרעיון שלה הוא בעצם לעשות מין סוג של קמפיין של לא נפסיק לחפור, כשאתה בעצם תשמש כהפרזנטור של המשפט הזה שאנחנו רוצים פשוט להשריש. לא, ממש לא, אני ממש מתנצל, אני לא זה הכיוון שלי, אני ממש מתנצל. לא, אנחנו לא מתכוונים, גם זה לא הכיוון שלנו, לא ממש, אנחנו רוצים באיזשהו דרך למנף את החפירות, בצורה כזאת שאתה כאילו תהיה החפרן. במובן הזה, הבנתי. אז תשמע, בוא אני אגיד לך, קודם כל נמצא כאן צוות צילום וכל מיני דברים כאלה, אני פשוט בתוך הזה, בוא תן לי לשקול מה שאתה אומר, ונדבר על זה שוב פשוט, אם אתה יכול לטלפן מחר נגיד או משהו כזה. אני אוכל להתקשר לך מחר. אני חושב שזה נקרא אריק אנרגיה. אלק אנרגיה, כן, אלק אנרגיה. אריק אנרגיה. אלק אנרגיה. אלק אנרגיה. כן. זה גם זה שם מבודח, אלק, כמו חופר. לא, אלק זה שם המנכ"ל הקודם שלנו. כן, אבל אתה יודע שאלק זה גם אלק, אלק אנרגיה, יעני לא אנרגיה באמת. לא, אלק זה השם שלו. כן, כן. אלי זה השם, אלק אנרגיה זו החברה שהוא הקים. כן, אבל אתה מודע למשמעות המילה אלק. מה זאת אומרת? מה זה אלק? אתה מכיר בעברית אלק שאומרים בסלנג? אלק זה כאילו אלק חכם, זאת אומרת לא חכם באמת. אתה לא מכיר את הביטוי הזה, אלק? תשאל איזה מישהו צעיר מהעבודה שלך. אתה יכול להרחיב לי רק בנושא הזה? יכול להיות שאנחנו... שנייה אחת. לא, אלק זה... שנייה אחת. אביגיל, וזה אביגיל, אני חוזר אלייך עוד מעט. בסדר? ביי. אלק, נו, איך, בואי רחלי, בואי תסבירי, הנה יש כאן, תגידי לו מה זה אלק בעברית, שאומרים אלק. הלו? כן. שלום, עם מי אני מדברת? שלום, את מדברת עם ירון קמיל, מנכ"ל חברת אלק אנרגיה? כן. הוא רצה רק שתסבירי לי מה הפירוש המילה אלק? אלק זה בכאילו, זה לכאורה, זה... לא, אבל אלק זה שמו של המנכ"ל הקודם, אליק, זה השם שלו, אלי, הכינוי שלו היה אלק. אליק רון? לא, אליקרון, כמו אליקרון בעצם, זה אותו דבר. עוד מילה אחת אם תתני לי ברשותך להחליף עמו. חכה רגע, אני רוצה לקרוא לו. כן. סליחה? כן, אני מצטער שאני תופס אותך בזמן כל כך לא טוב. היא הסבירה לי את המינוח של המילה אלק, ואני הבנתי היא אמרה לי שזה דומה לאליקרון. כמו אליקרון, מי שהיה זה... כן, זה בלי קשר. פשוט המילה אלק, זו מילה סלנגית נפוצה. מה הפירוש שלה? רק לא הצלחתי להבין. אלק זה כאילו, לא באמת. אלק ערמומי זה בעצם לא ערמומי. יעני אלק חושב שהוא ערמומי. זה מקביל למילה יענו כאילו? נכון, בדיוק. זאת אומרת יענו אלק. נכון. יענו ואלק זה בדיוק אותה מילה. איך אתה מאיית את זה, את אלק? זה מילה בערבית? תשמע,
זה מילה שאתה כותב אותה, אני לפעמים כתבתי אותה בעיתון, אני משתמש לפעמים בסלנג. אתה כותב את זה בעין למד קוף, זאת אומרת, אני מבין שזה באלף למד קוף. כן, זה אלק אנרגיה, אלק נכתב אנרגיה. באלף למד קוף, זה לא מילה עברית, אז לכן היא... זאת אומרת, זה כמו טורקיה בעצם, שאפשר לרשום זה גם בתא וגם בתת. כן, נכון, תשמע, עכשיו אני אשמח, אתה יודע, אנחנו פשוט כאן בתוך כל מיני מהומות של צלמים ועניינים, אז אני אשמח, אתה יודע, לדבר איתך בזמן יותר נינוח. 100%, אין בעיה, נפלא, זה מה שרציתי. תאמר לי רק עוד דבר אחד, שאתה מדבר על אוניברסלי בעצם, זה כאילו כוללני מדי, או שזה פחות ממה שאתה מדבר? מה זה אוניברסלי? בקשר למה אמרתי אוניברסלי? לא, בקשר שאנחנו דיברנו נגיד על המושג הזה של חברת אלק אנרגיה, שגם כן אם אנחנו עושים את זה גם כן בדירקטוריון ושולפים את זה מהמותן, האם השאלה היא אם זה מצליח בכלל להתמקד לאותה בעיה שאנחנו מדברים עליה, המרכזיות של החפירות? תשמע, זה מין בדיחה שאני צריך לשקול אותה. אני כללית לא נוטה להיכנס לפרסומת ולתחום הזה, אני לגמרי מסויג מזה. כן, אז אני לא נוטה לזה, התשובה היא בינתיים לא מוחלט. אבל אני אומר, אני רוצה, אבל בגלל שאמרת את זה באיזה נוסח של בדיחה, החופר וכולי, אז אני רוצה לשמוע את זה עוד פעם, אתה יודע, ולשקול את העניין. אז בוא תשמע את זה עוד פעם, אני אספר לך. אנחנו חברה שמתמחה בעצם בחפירות בים האיגאי, חפרנו בזמנו גם באזור הקריבים, אז בזמנו שהיה את כל המושג הזה של התפלת המים בקריבים, ניסינו לעשות מין סוג של חפירה ממוקדת יותר. הלו? דח, מחק רון. מה אתה רוצה? אכלת לי את הראש. שילמד להקשיב לעוד חפרנים. מה אתה חושב שהוא החפרן היחידי? תקשר אליו עוד פעם. תקשר אליו עוד פעם. הלו? אני מצטער, השיחה נותקה. אני פשוט מבקש לקטוע את השיחה, כי אני עסוק בעניינים אחרים פשוט. כן, אני לא שמעתי רק את המשפט האחרון, אם תוכל רק להקשיב לי. מה שאני אומר זה בעצם שכל הקידוחים שאנחנו ערכנו בשנים האחרונות, כמה קשה זה כשחופרים לך בראש, לא? תקשר אליו עוד פעם, למה הוא מנתק לנו? כי אתה חופר לו. אז שילמד להקשיב. כן. שירגיש מה הרגישו בבית. כן, מה זה? הלו? כן, שלום. מנהרם, סליחה, השיחה נותקה, זה שוב ירון קמין. לא, אבל אני פשוט... אוקיי, ביי. הלו? טוב, תעזוב אותו. טוב, יהיה לזה המשך היום, אני מבטיח לך. אוי, אלוהים. כן, אז זה לא נעים כשחופרים לך כל הזמן, זה לא כל כך נעים.